שלום וברכה לכל הצופים היקרים. השנה, שנת תשפ"א, חל ל"ד לעומר ביום שבת. בכל שנה רגילה ישנה מחלוקת בין הרמ"א, האשכנזים, לבין דעת השולחן ערוך הספרדים, מתי פוקעים דיני אבלות, לעניין תספורת וגילוח. לדעת הרמ"א זה ביום ל"ג, יש להם מנהגים שהם עושים ביום ל"ג מסתפרים ואז מפסיקים עד שלושת ימי הגבלה, זה מנהג האשכנזים, כרגע אנחנו לא נטפל במנהג שלהם, אבל הספרדים מסתפרים ומתגלחים דווקא ביום ל"ד לעומר, שזה יוצא י"ט באייר, יום אחרי הילולת רבי שמעון בר יוחאי. אבל השנה חל יום ל"ד לעומר, י"ט באייר, ביום שבת, והשולחן ערוך כותב, כשזה חל ביום שבת ל"ד לעומר, אפשר להסתפר ביום שישי, שזה ל"ג בעומר, גם הספרדים, לכבוד שבת. ולכן מותר להסתפר ביום שישי ולהתגלח רק ביום שישי. כמה וכמה אנשים שואלים, מה קורה לגבי יום חמישי בערב, אחרי צאת הכוכבים? האם מותר להסתפר? האם מותר להתגלח? תשובה, אמת שיש בזה מחלוקת גדולה בפוסקים. לעניין הלכה למעשה, מי שאין לו אפשרות להסתפר ביום שישי, אני כרגע לא מדבר על גילוח, כי גילוח אפשר להתגלח לבד, אז נתגלח ביום שישי. אבל לגבי תספורת, מי שאין לו אפשרות להסתפר ביום שישי, כגון שהתור אצל הספר ארוך, כגון שהוא מטופל בהרבה ילדים וקשה לו ללכת לספר, כגון שהוא ביום שישי עובד ואין לו אפשרות ללכת לספר, לא יש היתר להסתפר ביום חמישי אחר צאת הכוכבים. לגבי גילוח, כמו שאמרנו, גילוח לא צריך ספר, אתה יכול לבד. תשאיר את הגילוח ליום שישי. לגבי תספורת, אז התספורת לכתחילה היא ביום שישי, שאין אפשרות מהטעמים שאמרנו, אפשר ביום חמישי אחר צאת הכוכבים. צאת הכוכבים זה בערך באותו יום, באזור 7:45, זה צאת הכוכבים. לגבי שמיעת מוזיקה, ביום חמישי בלילה, הילולת רבי שמעון בר יוחאי, מותר לשמוע מוזיקה. וזה לא משנה אם זה מוזיקה לכבוד ההילולה או לא לכבוד ההילולה, לעניין זה פקע דין האבלות. אפשר לשמוע מכאן והלאה מוזיקה כל הזמן. מיום חמישי בלילה, כמו שאמרנו, אחר צאת הכוכבים, אין שום בעיה, ולא חייב שזה יהיה בהילולה, ולא חייב שעושים בשכונה, הילולה. אפשר גם בבית, ברדיו, בדיסק וכו'. אפשר לשמוע מוזיקה ביום חמישי בלילה. לגבי שאר דיני האבלות שנהגנו, ברכת שהחיינו וכו', גם הם יום חמישי בלילה פוקעים. מותר לקנות בגדים, מותר לברך הבגדים ברכת שהחיינו וכן הלאה. לא צריך להכביר בזה, מכיוון שברכת שהחיינו בכלל נתונה במחלוקת ומעיקר הדין מותר, אז ביום חמישי שזה כבר ל"ג בעומר, אז אין שום בעיה ואפשר לקנות בגדים, אפילו סוג בגדים כאלה שמברכים ברכת שהחיינו.